בוקר טוב, ברוך השם, שוב ביום חמישי, שיעור מתוך נפלאות המודפס. הרבה מה לדבר השבוע, אבל ניקח נקודה אחת ששייכת גם במיוחד לחודש אלול. אני חושב שבספר יצירה יש לכל חודש חוש מיוחד. בדרך כלל אנחנו מדברים על חמישה חושים. העולם רגיל לדבר על חוש הראייה וחוש השמיעה וחוש הריח וחוש הטעם וחוש המישוש, אבל בספר יצירה כתוב שיש 12 חושים. לכל חודש מי"ב החודשים יש את החוש המיוחד שלו. מתחילים מניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים, אז ניסן זה חוש הדיבור, אייר זה חוש המחשבה, סיוון זה חוש ההילוך, תמוז זה חוש הראייה, הראשון כאן שהוא חוש שאנחנו מכירים אותו בתור חוש, אב זה חוש השמיעה, גם חוש מוכר, ואלול, החודש שאנחנו עכשיו בתוכו, החוש שלו לפעמים נקרא חוש העשייה, או חוש התיקון, עוד רגע נרחיב אליו, רק אם רוצים להמשיך הלאה, את תשרי, זה נקרא בספר יצירה חוש התשמיש, שהרב לפעמים בין החושים, אז זה החוש הכי קרוב לחוש המישוש, אם רוצים להקביל את זה לחמישה חושים המוכרים יותר. חשוון זה חוש הריח, עוד פעם חוש מוכר, כסלב זה חוש השינה, שמעניין, טבת זה חוש הרוגז, חוש הכעס, שבט זה חוש האכילה, הוא הכי קשור לחוש הטעם, והדר זה חוש השחוק. וזה, שוב, זה רק בשמות, הקפנו את בית החודשים, ושוב, החוש של חודש אלול הוא חוש מיוחד, הוא נקרא חוש המעשה, שמעשה כאן זה במובן של תיקון, כמו שחז"ל דורשים על אשר ברא אלוקים לעשות, שהשם ברא את העולם, וישאיר בו מה לעשות, אשר לאדם, מה לתקן. זאת אומרת שהעבודה שלנו בעולם הזה היא לעשות. פסוק היום לעשותם, היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם, שזה נתמקד יותר עוד רגע, אבל זה בעצם מתחיל, שוב, היום לעשותם הזה מתחיל משהו חותם פרשת ואתחנן, הוא מתחיל מהחותם של מעשה בראשית, אשר בא אלוקים לעשות, לעשות לתקן, ואז חזם ועם כמה דוגמאות, שאף על פי שיש לאדם מה לעשות בעולם לתקן, אפילו שהקדוש ברוך הוא ברא עולם, יש עוד מה לתקן, יש עוד מה לעשות, יש עוד מה לתקן, יש עוד מה לשכלל בתוך העולם הזה. והחוש הזה, ולדעת איך מתקנים, איך משכללים, שייך לחודש אלול, שזה גם דבר יפה, דבר פשוט. כלומר שבסדר החודשים מניסן אלול הוא מהחודש השישי, הוא אמצע השנה, אבל כשאנחנו מסתכלים על השנה לפי ראש השנה, בראש חודש תשרי, אז אלול הוא סוף השנה, כן, הוא נקרא תשובת השנה, הזמן שהשנה שווה, הזמן שהשנה מתחילה להסתובב, זמן של סיכום ושל חשבון נפש שהשנה שעברה, כשעיקר המגמה היא לא... המחשבה על העבר, אלא, או לא המחשבה על העבר כמשהו שהיה, אלא המודעות של התיקון, של לתקן את מה שהיה, לעשות לשכלל, מהתיקון שהוא גם הכנה לקראת השנה הבאה. בתוך הדבר הזה, בתוך המהלך הזה, אז זמן מיוחד, זמן טוב להקדיש בו מחשבה לחוש המעשה, דווקא במובן הזה של תיקון, של שכלול, שבא אלוקים לעשות, זה אומר שבן אדם צריך להסתובב בעולם עם מודעות של תיקון, שאני צריך לעשות, אני צריך לתקן. יש דברים שהם הקדוש ברוך הוא ברא עולם, וכמה שכתוב שעולם על מינורו נברא, עדיין יש מה לעשות, עדיין יש מה לתקן, ושוב, ולא רק שיש מה לעשות ויש מה לתקן בעולם שנברא, אלא אם בן אדם מרגיש שהוא
עוד להשלים, עוד להוסיף, עוד לשכלל מה שנברא. החוש של התיקון הוא חוש שאומר, צריך, יש גם דברים מקולקלים שצריך לתקן אותם. יש דברים מקולקלים, אולי אפילו תגיד, מראשית בריאתו של העולם, על השרידים של עולם התוהו שנשבר, ואם מישהו הולך בעולם עם תודעה שכל הזמן צריך לתקן, הוא גם באיזשהו מקום מניח שכל הזמן דברים מתקלקלים. שזה גם דבר פשוט, שהעולם שלנו הוא עולם, עולם שדורש תחזוקה. זאת אומרת, חוץ מזה שיש דברים מסוימים, בודדים אולי, שצריך, שהתיקון שלהם, הכוונה שמשהו מטבע בריאתו, הוא חסר, וצריך לעשות לו, צריך לעשות לו עוד, תוספת, עוד שכלול. העולם שלנו הוא גם כזה שמטבע בריאתו, יש בו חוק האנטרופיה, אולי מאז חטא אדם הראשון רק, אולי זה משהו יותר מוטבע עוד קודם, יש בו נטייה של דברים להתקלקל, והנטייה של דברים להתקלקל היא בשביל שיהיה לנו מודעות שצריך לתקן, שצריך לתחזק, שצריך לשכלל, שאי אפשר להתבטל, שצריך כל הזמן לעשות. שוב, התודעה הזאת, החוויה הזאת, צריכה להיות החוויה של חודש אלול. בתוך הדבר הזה נזכיר, לא נחזור על זה כרגע, אבל רק תן לנו עוד השראה. האות, כמו שלכל חודש יש חוש, יש גם לכל חודש שבט. שבט של חודש אלול הוא שבט גד, ויש גם לכל חודש אות. בתוך א' ב' אנחנו יודעים, יש 22 אותיות, לא 12 אותיות, אז איך מחלקים בצדק, בצורה הוגנת האותיות? אז גם זה אחד מהיסודות של ספר יצירה, שהא' ב' מתחלק בעצם לשלושה סוגים של אותיות. יש שלוש אותיות שנקראות ג' אימות, שלוש אותיות יסוד, שלוש המקורות של ההתבוננות, שוב שלוש האימות, כמו האימהות, והם האותיות ג' אימות אמש, א' מ' וש', שהם שלושה שלושה יסודות, אוויר, מים, אש, היסוד הרביעי, האדמה, המלכות לא כל כך מופיע בפירוש בספר יצירה, אבל יש אוויר, מים, אש, שבעצם בספירות מכוונים כנגד כתר, חוכמה ובינה, זה הג' ראשונות, זה האימות, זה המקורות של כל מה שקורה, כתר, חוכמה, בינה, כתר משתקף בדעת, ואז זה חוכמה, בינה ודעת, ואחר כך יש שבע פשוטות, סליחה, שבע כפולות. שבע כפולות הן שבע אותיות שמקבלות דגש בלשון הקודש, מקבלות דגש קל, והן כנגד שבע עמידות, שבמידות יכול להיות שהעמידות כמו שהן מודגשות, כמו שהן בתוקף, כמו שהן בטבע ראשון, ויכול להיות כמו שהן רכות, רפות, כמו שהן בטבע שני, בריכוך של המוח, שזה טוב ותיקון כזה במידות שמתבטא בדגש וברפה, וזה האותיות בגד כופרת, ואנחנו בדרך כלל מגילים לדבר על אותיות שמקבלות דגש כאן, אותיות בגד כפת, אבל בספר יצירה כתוב, והמדקדקים יודעים את זה, ויש לזה דוגמאות אומנם בודדות בתנ״ך, אבל שגם ריש יכולה בתנאים מסוימים לקבל דגש שהוא לא דגש חזק, אלא שהוא דגש קל. כשאני אומר את זה מצלצל לי בראש, היה לי חבר בישיבה שמאוד הקפיד על הגיעה הנכונה, וכל פעם שהיה, הזכירו שיש בגד כפת בראש מילה מקבלות דגש, אז הוא היה טורח לציין שזה לא בגד כפת אלא בגד כופרת, ומצטט אותו פסוק שבו כתוב מחצת ראש, שהרי שמי דגושה, כי מה שהרד"ק מסביר שם למה דווקא שם הריש זה מקבל, הרב הרבה פעמים מסביר שזה שהריש אצלנו פחות מוכרת בתורות כזאת, זה בסוד הצדיק עבד, כי כשמקבילים את שבע האותיות בגד כופרת, הן מקבילות לפי הסדר לשבע מידות של הלב, הבית חסד, הגימל גבורה, הדלת תפארת, הקף נצח, הפי
הוד, הרייש, יסוד, והטף היא המלכות. אז זה שהרייש פחות מוכרת לנו, בתאות שמקבלת דגש, זה הצדיק עבד, הצדיק יסוד עולם, הלך לאיבוד, נשכח מהתודעה של עם ישראל, ודאי קשור לכל העניין של, שצריך לתקן את הברית, שהפגם שמעריך את הגלות זה פגם הברית, פגם היסוד. בכל אופן, אז זה, הכל זה רק רקע, אז יש שבע אותיות שהן האותיות הכפולות בגד כופרת ונשארו. כל שאר האותיות שנשארו, הן נקראות האותיות הפשוטות. והן מכוונות כנגד י' ב' חודשי השנה, נגיד שבעצם כל הסוד של האותיות בא לידי ביטוי בזמן. ה' ב' פשוטות זה י' ב' חודשי השנה, והשבע כפולות זה שבעת ימי השבוע, והג' לימות אמש זה עונות השנה. המים זה הזמן של החורף, האש זה הזמן של הקיץ, וביניהם יש סתיו ואביב, שזה ממוצע, כן? במושגים של ספר יצירה, זה לא שתי עונות נפרדות, כי אם אתה מדבר על, על המזג אוויר, אז יחסית, נכון שיש הבדל בין אביב לסתיו, אביב זה לקראת התחממות וסתיו זה התקררות, אבל בסוף שניהם נקראים בלשון ספר יצירה רוויה. זמן שהוא מורכב, בין החום לבין הקור. באביב זה מהקור אל החום, בסתיו זה מהחום אל הקור, אבל שניהם זה זמן ממוצע, וזה היסוד הזה של האוויר. אז זה השלוש עונות, זה הגימלים, ארבע עונות, אבל שהם שלושה סוגי עונות, זה גימל ימות אמש, והשבעת ימי השבוע זה בגד כופרת, ובית החודשי השנה זה האותיות הפשוטות, שהן בעצם שוב האותיות שנשארות, אם נלך לפי הסדר, א', ב', ג', ד', הם עוד מהאותיות האחרות, ואז בניסן יש את האות ה', בייר יש את האות ו', בסיוון יש את האות ז', בתמוז יש את האות ח', באב יש את האות ט', ובאלול שאנחנו עכשיו יש את האות י', אחר כך יש שוב דילוג, הקף זה מהאותיות הכפולות, בתשרי יש את האות ל', המם היא עוד פעם עוד כפולה, בחשוון יש את האות נון, בכסלב יש את האות סמך, בטבת יש את האות עין, ואחר כך שוב פי עם האותיות הכפולות, בשבט יש את האות צדיק, ובאדר יש את האות קוף, אחר כך שוב האותיות הבאות, הם כבר ריש, שין וטף, ריש וטף הם מהכפולות, ושין זה מהאימות. אז עוד פעם נתנו היום קצת ממקום לספר יצירה, כל זה, כל ההקדמה הזאת הייתה בשביל להגיד שהאות המיוחדת של חודש אלול היא האות י'. ובאמת פעם הרב נתן שיעור מאוד מאוד יסודי ויפה, עם החוש של אלול זה חוש העשייה, חוש המעשה, חוש התיקון, והאות של אלול זה האות יוד, והאות יוד אנחנו מכירים אותה מקשרים אחרים, האות הראשונה, בשם הוויה ברוך הוא, האות הכי קטנה באלף בית, אבל האות אפשר להגיד האות הכי מרוכזת, כתוב שהיא האות ההתחלה, יש עוד זה שיעור חשוב, שהרב דיבר בפעם שיש ארבע התחלות של האלף בית, יש התחלה באותיות, שזה האות א', ויש את ההתחלה במשמעות, שזה האות ריש, ריש לשון ראש, ויש את ההתחלה בציור, שזה האות י', כל פעם שאתה מצייר אות, אתה שם את ה... ברגע שאתה שם את העת או את הקולמוס, אם אתה סופר סתם על הנייר או על הקלף, אז זה כבר נהיה י'. יש יוד מסורטט ומצוירת עם כל התכונות, אבל כל נקודה, היוד המופשטת, וכך כותבים בכתיב, ומשתמשים בזה, הנקודה סתם, זה האות יוד פינטה ליד, נקודת היהדות, אבל נקודת היוד. ולכן כל אות בציור שלה מתחילה מיוד, ויש את ההתחלה בהיגוי, ושם כל אות מתחילה מהי, מההבל, שאחרי זה הוא מתחתך בתוך הפה, אבל הכל מתחיל מההבל, ראשית ההיגוי, ההבל שעולה מהלב, זה האות, זה סוד של אריה, כמה שייך לימים האלה, אריה שעה, גמיל או עירה, אלול, ראש השנה, יום כיפור, ראשן הרבה, שתיבות אריה,
בכל אופן, האות י, האות של אלול, היא ספירת החוכמה, והחוש הוא חוש המעשה. רב נתן פעם שיעור שלם, קרא לו לעשות הכל בחוכמה, שהעשייה, התיקון, צריך להיות בחוכמה. מפסוק, כל אשר בכוחך עשה, ופסוק יסודי בחסידות, קודם כל פסוק יסודי בכלל, אבל שהדגש כאן הוא שאשר ברא אלוקים לעשות, והיום לעשותם, כל השיעור הגדול, באמת שיעור ארוכי יחסית, בתוך קרוב לחצי הגיליון הפעם, זה שיעור באמונה וביטחון, שהנושא שלו זה היום לעשותם, הנושא שלו זה החשיבות של העשייה, חלק ממנו כבר חזרנו כאן פעם באחת ההזדמנויות, פסוק חשוב נוסף שאומר לבן אדם, העיקר בעולם הזה זה לעשות, זה כל אשר בכוחך עשה. בן אדם צריך לעשות, מה לעשות? כל מה שאתה יכול לעשות. כל אשר בכוחך עשה, לעשות, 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 לפעול בשיעור יש פרק עיקרי שמדגיש את הדבר הזה שאפשר להסתכל על עשייה בתור משהו שחותר ליעד מאוד מוגדר, למעשה מסוים, שאני צריך להשלים איזה עניין, וכשאני משלמתי אותו, סיימתי, ולשם אני מכוון. כתוב שהמעשה זה שורת הדין, אבל אשר יעשון זה לפנים משורת הדין. המעשה זה כשם עצם, יש מעשה גמור. חפצה של מצווה, תוצאה רצויה וגמורה, זה מעשה. אבל הכוח היותר חזק, לפנים משורת הדין, זה הפעולה אשר יעשון. והתפקיד של בן אדם זה הפעולה, זה לא התוצאה. לפעמים כשאומרים בן אדם שהעיקר זה הפעולה ולא התוצאה, אתה צריך לפעול ואתה לא אמור לדאוג לתוצאה, זה נשמע, והרבה פעמים זה נכון, כהפחתה. לא עליך המלאכה לגמור, אבל, והיא אתה בן חורין לבטל ממנה. אם הייתה הליכה מלכה לגמור זה יותר, היית צריך לעשות עוד ועוד ועוד. עכשיו אתה לא אמור לגמור, אבל אתה אמור לעשות כמה שיותר בדרך ליעד. אבל אפשר להסתכל על זה גם הפוך. שאם הייתה הליכה מלכה לגמור, אז היית יכול לעשות ולהתאמץ אולי, להיות קבלן ולגמור את המלאכה שלך. אבל, ואז ללכת לנוח. אבל אי אתה בן חורין לבטל ממנה, זה לא הנקודה, הנקודה היא לא לגמור את המלאכה, לא, אומרים, זה גם מרגיע, אם לא גמרת זה לא נורא, עיקר שאתה עושה בלי להפסיק, שאתה לא בטל אף פעם, שכל עוד אתה חי בעולם הזה, אתה מקיים את היום לעשותם, ויש גם צד שני, אף פעם לא גומרים, גם אם גמרת, לא עליך המלאכה לגמור, כי אין סוף למלאכה. אל תחשוב שאם הגעת ליעד מסוים, אז סיימת. יש עוד, אי אתה רשאי לבטל מנה, וכל עוד אתה חי, יש לך עוד מה לעשות. וכל אשר בכוחך, עשה. וכל אשר בכוחך לעשות, כל אשר, אם אמרתי נכון בדיוק את לשון הפסוק, אבל התוכן של הפסוק הוא אותה אמירה, יש לך כוח, תעשה, מה תעשה, מה, שוב, מה תעשה, מה שיש לך כוח, לבוא ולהגיד, כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה, זה פסוק חשוב, פתחנו, כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה, כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שם. ממש פסוק שבא ואומר, היום לעשותם, כי מחר אין מעשה. אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול. רק המקום שאפשר לעשות בו משהו זה העולם הזה, וכל אשר תמצא אתך לעשות, בכוחך עשה, כל מה שאתה מסוכל, כל מקום שידך מגעת, אז תעשה, תפעל. ואיך תעשה, אז באה החסידות המפרשת שלא סתם כל מה שאתה יכול לעשות, תעשה אלא שזו גם הדרכה איך עושים, כל אשר תמצא ידך לעשות, אפשר להגיד כל אשר תמצא ידך לעשות עשה, אבל כתוב כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, זאת אומרת תעשה את זה בכוח המיוחד שלך, ומה זה כוחך?
אז בא בעל שם טוב ואומר לנו, בכוחך זה, בכוח מה שלך זה, בכוח הביטול שלך, בחוכמה שלך, שהמעשה הוא איכשהו קשור לחוכמה, שכל זה היה רק לקשור את זה לעניין הזה של חודש אלול, שהאות יוד שלו זה החוכמה, והחוש שלו זה העשייה, והעבודה באמת צריכה להיות לעשות הכל בחוכמה. זה, זה, זה עיקר מה שאנחנו רצינו להתבונן בשוב פעם רב לפני, אם אני זוכר נכון, אז זה כנראה באלול נונדט, הופיע גם כמדומני באחד, אולי באחד מהכרכים שמבחר של שיעורי התבוננות, יש סוג של סיכום מהשיעור הזה, ושם הרב נתן פרצוף שלם של פירושים, איך עושים דברים בחוכמה, מה זה כל אשר בכוחך, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה. גם מה שנתבונן בו היום מתוך הנפלאות שייך לאותו דבר, לקשר בין החוכמה והעשייה, או עשייה שהיא חוכמה. אבל בהקשר, בהקשר טיפה אחר, באופן טיפה אחר. עכשיו אמרנו שפסוק עיקרי שיש לנו, שמדגיש את המעלה של עשייה, זה היום לעשותם. יש עוד אשר ברא אלוקים לעשות, ובעצם גם היום לעשותם, וגם עוד דוגמה לדבר הזה, זה נעשה ונשמע. יש אפילו קשר, היום לעשותם, זה סוף פרשת ואתחנן, מיד מתחילה פרשת עקב, והיה עקב תשמעון, יש היום לעשותם, והיה עקב תשמעון, כמו נעשה ונשמע, הסדר מאוד מאוד חשוב. גם הסדר של נעשה ונשמע מדגיש שיש, שיש קדימה, כפשוט, כן, מה שהיה, יש קדימה לעשייה, מעלה בקדימת העשייה. כשהייתי, היה לכאורה, הסדר היה אמור להיות נשמע ונעשה. קודם נשמע, נתבונן ונחשוב, ואז נעשה. ובני ישראל באו ואמרו, וזה, כן, זה סוד, מי גילה לבניי רע זה, סוד שמלאכי השרת משתמשים בו, כתוב, שהם אומרים, מלאכי השרת נקראים גיבורי כוח עושי דברו, לשמוע בכל דברו. קודם כל הם גיבורי כוח שהם קודם כל עושי דברו, ואחר כך גם לשמוע בכל דברו, קודם כל נעשה ואחר כך נשמע, פסוק שגם הזכרנו אותו כי הוא סמוך ונראה לשנת השמיטה הבאה עלינו לטובה, ואת אותו פסוק חז"ל דורשים גם על שומרי שמיטה, שהם אומרים, הם גיבורי כוח עושי דברו לשמוע בכל דברו, זו גבורה מיוחדת לחקלאי להשבית את השדה שלו לשנה שלמה, וזה הגיבורי כוח. ושוב, הסוד הפנימי שבפסוק הזה הוא שיש, שהעשייה הקודמת לשמיעה בניגוד לסדר שהייתי יכול לחשוב עליו. שזה בניגוד לסדר שהייתי יכול לחשוב עליו באיזה סוג של מסירות נפש. אבל כתוב בקבלה וחסידות שזה לא רק קדימה, כן, שלקחים את המאוחר ומקדימים אותו, וזה מראה על איזו התמסרות, מראה על איזשהו ביטול לקדוש ברוך הוא, כן, גיבורי כוח, זאת פעם גיבורי כוח מה, גיבורי כוח הביטול, אלא כמה שבפועל נראה שהמעשה הוא בא אחרי השמיעה, אתה צריך לשמוע מה לעשות ואז אתה יכול לעשות אותו. וגם אולי במדרגות של העבודה, השמיעה שייכת יותר לתוכן הפנימי, הרוחני של העניין, והעשייה זה כבר הכלים, זה משהו שזה התכלס, סוף מעשה, במחשבה תחילה, אבל המעשה הוא הסוף. אז המעשה לכאורה אמור להיות אחרי השמיעה, אבל כשאומרים נעשה ונשמע, זה לא רק, שוב, לא רק להקדים את הסוף, זה גם לחשוף את השורש של הסוף, כמו שאמרנו, סוף מעשה במחשבה תחילה, אז יש משהו עוד לפני אפילו השמיעה הנרחבת, ההבנה, ההתיישבות, יש למעשה שורש במחשבה תחילה. והדבר הזה מתבסס, מסתמך על לשון הזוהר, שהזוהר אומר, יש לביטוי בזוהר, עשייה לעילה. יש
מעשה ונשמע, יש שמיעה ויש עשייה, ושמיעה תלויה באיזשהו עולם גבוה, אבל עשייה לאלה, העשייה היא עוד יותר למעלה גם מהשמיעה. בדבר הזה שהמפרשים של הזוהר, כמה פירושים, איזה לאלה, כן, לאלה זה למעלה, אבל איפה בדיוק למעלה השור של העשייה, ואחד הפירושים זה עשייה, שייך עוד פעם לכולם, שייך לכל אשר בכוחך, כל אשר תמצא אתך לעשות בכוחך, עשה בכוח מה שלך, עשה עשייה בחוכמה. אחד הפירושים שהלאלה זה ספירת החוכמה, זה אבא. והשמיעה שייכת לבינה, הבינה זה השמיעה הפנימית, אבל העשייה היא עוד לאלה. אני... באב ובאלול, אז הסדר הוא לכאורה הפוך, אמרנו שאב זה חוש השמיעה, באלול זה חוש המעשה, אז הסדר הוא נשמע ואז נעשה, אבל הנשמע ונעשה כאן, זה בדרך מלמטה למעלה, באב הייתה הירידה הכי גדולה של השנה, תשעה באב, ואלול זה הכוח לעלות, והעלייה שם, העלייה לקראת ראש השנה, זה כבר עיסוק במעשה, בעשייה לאלה. שוב, כמו שהעשייה היא החוכמה, אז זה קשור גם לפירוש של הבעל שם טוב שאמרנו קודם על העשייה שלנו, אבל בעצם אנחנו יודעים, גם אצל יש כמה וכמה פסוקים שחוכמה ועשייה הולכות ביחד. כולם בחוכמה עשית, מלא הארץ קנייניך, השם גם עושה דברים בחוכמה, כולם בחוכמה עשית, והקשר בין החוכמה לבין הסוף מעשה הופיע גם בפסוק. השם בחוכמה יסד ארץ, סוף שלו זה כונן שמיים בתבונה, אבל החוכמה מייסד את הארץ, התבונה, הבינה מכוננת רק את השמיים, מדברים על זה בתוך שם השם ברוך, שם הוויה ברוך הוא, אז היוד זה החוכמה והה' זה הבינה והוו זה השמיים והה' התחתונה זה הארץ, ואומרים לנו שהשם בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, החוכמה מייסדת את הארץ, החוכמה מייסדת את המלכות, או בלשון של הזוהר, אבא יסד ברטה, האבא מייסד את הבת, וכונן שמיים בתבונה, זה האמא שמייסדת, שמולידה את הבן, וזה קשר כזה, חותם המתהפך, שהכי גבוה מייסד את הכי נמוך, היוד את ההי, את התאה, והיותר נמוך, ההילאה, את הוו, אחד הסודות של הקשרים פנימיים בשם הוויה ברוך הוא. שוב, יש איזשהו מעלה במעשה על גבי בנעשה על גבי השמיעה, איזה שורש של העשייה בתוך החוכמה. נגיד שכל זה הוא קצת הקדמות, יש הרבה נקודות חשובות בתוך השיעור. אבל אנחנו ניגע כעת בנקודה אחת יפה ועיקרית, שאם היחס הוא נעשה ונשמע, נעשה זה החוכמה, כי העשייה היא בחוכמה, והחוכמה מייסד את העשייה, ונשמע זה בבינה, תמיד שמיעה היא בבינה, אז ההקבלה, התקבולת יכולה להיות עשייה ושמיעה, ושאנחנו מדברים על החוכמה ובינה כ... חוש מסוים ושמיעה, אז בפשטות תמיד ההסבר הוא שהחוכמה זה חוש הראייה והבינה זה חוש השמיעה. החוכמה היא תפיסה כללית, מקיפה, כמו שנותנים מבט על משהו, כמו ברק המבריק על השכל, שאתה מקבל איזה תמונה. אתה רואה משהו שלם, איזה רעיון. התמונה, אתה לא רואה, אתה לא חייב לראות את כל הפרטים, ועד רבה, אתה, בסוף המבט הוא שכל הפרטים מצטרפים לדבר אחד. שמיעה לעומת זאת זה מתאים לבינה, הבינה זה לקחת את הראייה ולהתחיל לפרט אותה, כמו שבן אדם ראה תמונה בחוכמה ועכשיו הוא מספר למישהו אחר מה הוא ראה, מספר לו ומסביר לו מה המשמעות של מה שהוא ראה, ואז שוב בחוכמה אני שומע או את מה שאני ראיתי, את מה שמישהו אחר ראה, ובשמיעה מצטרפים פרט לכל פרט, מספרים עוד פרט ועוד פרט, ושוב אפשר להרחיב ולדבר על המשמעות של הפרט הזה, כל זה עבודה של בינה. אז יחסית היחס בין החוכמה והבינה הוא יחס של ראייה ושמיעה, ומלא כאן יכולים לקשר גם בין העשייה לבין הראייה, שיש כולם בחוכמה עשיתה, והחוכמה זה הראייה, ויש משהו שיש כוח מיוחד לראייה
לעשות דברים. מה זה? איפה אנחנו רוצים כזה דבר? זמן שאשר ברא אלוקים לעשות, הכוונה אשר ברא אלוקים לתקן. השם ברא את המציאות, ובסוף הוא נותן לנו את העולם, ואומר, תסתכלו כאן מה צריך לתקן, תראו מה צריך לעשות. זה בכללות. אבל, בתוך כל בריאה ומעשה בראשית, כתוב בסוף, שהשם ראה, והם אלוקים יהי אור, ויהי אור, והיה אלוקים את האור, כיתו. אחר כך, כן, כמעט, שוב, ביום שני אין כיתו, אבל ביום שלישי נכפל בו כיתו, פעמיים כיתו, בסופו של דבר, על כל דבר, בפרט שהשם ברא, כתוב ויר, כיתו, הוא הסתכל, ויר אלוקים כיתו, הוא הסתכל וראה שזה טוב, וגם מה שלא כתובה בו הסתכלות פרטית, בסופו של דבר כתוב, ויר אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, החותם של העשייה במעשה בראשית, זה שהשם מסתכל על כל מה שהוא עשה, והכל טוב מאוד. למה צריך להסתכל? למה השם צריך לראות? מה המשמעות של הדבר הזה שהשם עשה? ואז הוא ראה כי טוב. אז יש לדבר הזה הרבה, יש בזה הרבה עומק והרבה הסבר. יש בכל דבר אמירה. היום אלוקים יש מאמרות, ואחר כך יש הסתכלות. ראייה כי טוב, כתוב שיש את התהליך בצורה יותר שלמה, יותר משוכללת, אבל שוב, ראייה כי טוב בכל אחד מהדברים, זה חלק מהתהליך של הבריאה. כתוב שהקדוש ברוך הוא היה בהתחלה בורא עולמות ומחריבן, עד שהוא הגיע לעולם שלנו, ואמר, בשביל שהמדרש דין עניין לי ודין לא עניין לי, זה מהנה לי, זה מוצא חן בעיניי וזה לא מוצא חן בעיניי, ובעצם בפשט זה הדבר הזה בעצמו. יש עולם שהשם ברא, הוא מסתכל עליו אחרי שהוא ברא, והוא אומר, לא מתאים, ומחריב את העולם הזה. ואת העולם שלנו, עולם התיקון, השם בורא ומסתכל ואומר, די עניין, אני משאיר את העולם הזה. האם... אז אפשר להתייחס לזה רק בתור פעולה טכנית, חשובה מאוד מאוד, או שוב, אישור, בקרת איכות. אחרי שהשם בורא משהו, הוא מסתכל, ואם זה טוב, הוא משאיר אותו, הוא מקיים אותו, שוב, חשוב מאוד, כי אם הוא לא טוב והוא לא יקיים אותו, אז יש לזה הרבה הרבה משקל. חושבים על הניגוד, מה יקרה אם השם מסתכל על משהו ולא ימצא חן בעיניו, הוא מחריב אותו, אז מבינים כמה זה שהוא מסתכל ומוצא חן בעיניו, זה חלק מהעשייה, זה חלק מהתיקון של הדבר, ונגיד אפילו אם הקדוש ברוך הוא לא יסתכל ולא יחריב, הוא ברא והוא לא יסתכל, אין כאן את החותמת שהדבר הוא כי טוב, אז הוא נמצא כל הזמן באיזשהו ספק, או באיזשהו תוהו אפשר לקרוא לזה, כלומר, זה מה שאנחנו מנסים להבין, יש משהו ראייה היא הגמר הטוב של המעשה, ואם אין את הראייה בסוף, אז שוב, אני אגיד את זה נפשית, הדבר נשאר עוד בספק, אבל אני אגיד יותר מדויק, הדבר לא גמור. אז הראייה בסוף פועלת איזשהו גימור, איזשהו שכלול בדבר שנעשה. יש מלאכה, שאולי המלאכה הכי מופשטת במלאכות שבת, שהיא מלאכת מכה בפטיש. מה זה מכה בפטיש? לקחת פטיש ולדפוק על השולחן זה איסור שבת? אולי פטיש הוא מוקצה, אולי זה משמיע קול, אולי לא עושים דברים סתם ככה בלי סיבה בשבת, אבל אם אין פעולה מסוימת של תיקון, אם אני לא מכניס מסמר, אם אני לא תוקע משהו, אם אני לא מתקן משהו, זה לא מהמלאכות האסורות מדאורייתא. מה זה מכה בפטיש באבות? מלאכה, זה שהמכה בפטיש, מכה בפטיש, זה כמו שהיוצא עושה כלי, ובסוף הוא לוקח, הוא נותן את זה מכה בפטיש, מחליק, נותן את המכה האחרונה, והחפץ גמור. והאב מלאכה הזה, התולדות, הוא לא בכלל לא אמור להיות קשור ללקחת פטיש ולהקות בו, והתולדות שלו זה לא אם אתה לוקח אבן ודופק איתה משהו או משהו כזה, אלא התולדות שלו זה גימור. כל דבר שהוא התיקון האחרון של הדבר, של הכלי, של החפץ, של משהו שעשית,
לתקן אותו תיקון אחרון, זה איסור בשבת. זה משהו, זה מלאכה מאוד מופשטת, כי אין לה שיעור. כל מלאכה יש לי שיעור, כמה אתה עושה, מה הגדר, וכאן זה ההחלקה האחרונה, זה הדבר האחרון שהופך את הדבר למושלם. יש שיחה ארוכה של הרבי על זה, מתי המכה בפטיש, מתי האיסור, כשמורידים את הפטיש, כשמרימים את הפטיש, חקירה בנקלה שנוגעת, הרבי מדבר על זה, על איך הקדוש ברוך הוא סיים, כן? שהוא יודע רגעיו ושאותיו רגעיו ונכנס לשבת, כן? ויחול לו שמיים ועד חול שם, שהיה נראה שהוא נכנס לשבת, ואת השבת זה היה הגמר, הרגע, כמו שזה היה, רגע לפני שנכנס שבת, שהסוף סוף מלאכה, השם גמר, אבל זה היה כל כך מדויק, שזה נראה שזה כבר נכנס לשבת. אבל אפשר להגיד, הגמר הזה הוא גוף השבת, שאני בא ואומר, אפשר לנוח, זה גמור, זה עשוי, זהו, אני לוקח את החפץ שהתעסקת, ובונית ומסתכל ואומר, כן, כשאני מתקן את זה, אז נכנסת המנוחה, גמרנו לעשות אותו. אבל יש בה, שוב, בסיומת של הדבר, במכה בפטיש, יש זיקה מיוחדת לראייה שהיא החוכמה, שהיא הכוח של התיקון, כולם בחוכמה עשית, כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה, ששייכת לדיבור הזה, וזה מה שאנחנו רוצים להתבונן בו קצת, שוב, שהמבט האחרון הזה הוא לא רק מנחה את ה... הוא לא רק מאשר את העשייה, הוא לא רק מנחה את העשייה, הוא העשייה בעצמה. שוב, זה מה שננסה להבין, ניתן איזושהי המחשה, שוב, אמרנו כבר, אבל... נגיד את זה שוב, ומתוך זה נתקדם גם לאיזושהי הסברה בעניין הזה. אמרנו שוב, בן אדם עשה כלי, או בנה בניין, והגיע השלב, וכעת יש את הגימורים של הסוף. עשה מעשה, בנה בניין, עסוק בלהדפיס חוברת. יש, בן אדם גמר עבודה, ואז עוד יש את התפירה, את הגימורים של הסוף. ותמיד זה מפתיע לגלות כמה יש משהו במלאכה של הגימור שהיא מאוד מאוד קשה. שפעמים לוקח הכי הרבה זמן, ושבן אדם עשה את העיקר של העניין, בנה, נתן את שוב את המבנה, את המאמר שהוא כותב, או את הבניין שהוא בונה, או את הכלי שהוא עושה, או לקחת את זה לעוד תחומים, לכל מיני מערכות יחסים, לחינוך, לכל הדברים, זאת אומרת, הבסיס, אני באיזשהו מובן, אולי זה מאמץ, אבל זה מאמץ שעשיתי אותו, ועשוי. לוקח מאמץ מסוים, לוקח זמן מסוים, וזה גמור, זה עשוי. אבל שמשהו יגיע לידי גמר, לפעמים, שוב, לפעמים בן אדם לכתוב ספר, לוקח לו, לכתוב את הבסיס של הספר, יכול לקחת לו יומיים. ולגמור את הספר, להוסיף את ה... דיוקי לשון, ואת הניסוחים, ואת ההגדרות, ואת המראה מקומות, ולעבוד על העיצוב, שיהיה בסוף דבר נעים ותוקן, דבר גמור, יכול לקחת אחר כך חודשיים, אחרי יומיים שבהם בעצם העניין מונח על הכתב. שוב, יש רעיון, בן אדם חשב על רעיון, להגיע, לא רק לפתח אותו, לא הבינה, הוא חשב כבר משהו שלם, אבל הגימורים בסוף יכולים לקחת הרבה הרבה זמן והרבה הרבה מאמץ, והגיבורים האלה דורשים כוח ראייה מאוד חזק. הסתכלות, שוב, לראות את הכלל לא צריך כל כך כוח של עיניים, אבל בשביל לשכלל את הפרטים ולהגיע לגימורים שצריך לגמור, זה כבר, זה דורש השגחה פרטית, זה דורש מבט עיניים מאוד ממוקד, מאוד מדויק, מאוד פרטני. עכשיו שוב, אני יכול לחשוב שהמבט עיניים הזה הוא רק הכנה, כן? צריך עיניים טובות וידיים טובות, צריך להסתכל ועכשיו לתקן ולדייק ולשפץ ולשכלל כל אחד מהפרטים. אבל כמו שמעשה בראשית כולו הוא לא בידיים, שברא את הכל. בפעמל, אז גם התיקון והשכלול שבסוף זה לא בידיים, זה בכוח. של הראייה,
וגם אצל בן אדם, הפנימיות של העניין, שהוא אותו אחד שרואה את כל הפרטים, אז גם הוא בסוף צריך להושיט יד ולעשות משהו, אבל יש משהו בכוח של הראייה, שהוא זה שעושה את התיקון. הראייה הזאת שבאה אחרי נעשה, היא נקראת חוכמה בסוף. כתוב בספרים שיש חוכמה בראש וחוכמה בסוף, שזה בעצם כמו שאמרנו קודם, יש את החוכמה המקורית ויש את חוכמת המעשה. כולם בחוכמה עשית, אבא יסד פרטה, זה החוכמה בראש, ההתחלה של כל שם הוויה זה היוד, זה החוכמה בראש, וגם בסוף, ושוב יש חוכמה בסוף, מה זה החוכמה בסוף, זה חוכמת המעשה, זה החוכמה בעית התא, זה לא המעשה הגולמי החיצוני, אלא זה חוכמת המעשה, וחוכמת המעשה היא בעיקר בעיניים, היא בעיקר בהסתכלות. איך הדבר הזה פועל? איך מוקשים? תשוב, אם אומרים שיש חוכמה בסוף וחוכמה, חוכמה בראש וחוכמה בסוף, אז עוד פעם, בביטויים שם זה מה שיש, אולי מעשה בראש ומעשה בסוף. העיקר, אם החוכמה, העיקר זה החוכמה בראש, ויש גם חוכמה בסוף, במעשה ההגדרה היא הפוכה, העיקר כמובן זה סוף מעשה, זה המעשה בסוף, אבל יש גם מעשה בראש, וזה איזה התחלה, אתה פשוט לבדם, עושה משהו בפועל, שכל זה, שזה מוטיבציה של תיקון לזכור, כל אישה חכמת לב וידיה תבוע, זה חוכמה שהיא החוכמה שמוליכה למעשה בכלל. והחוכמה בסוף זה החוכמה, שכל זה חוכמה של לאחר מעשה, אבל היא לא לאחר מעשה, היא הגמר של המעשה. זה חוכמה שהיא מסוגלת למדוד ולשחרר ולתקן, ועוד פעם להביא את הדברים לגימור שלהם. אז יש חוכמה בראש וחוכמה בסוף, שזה בעצם מעשה בראש ומעשה בסוף, וזה, והעיקר מבחינתנו כאן, במקום שדיברנו לו עכשיו, זה הראייה, שיש ראייה בראש וראייה בסוף. מה ההבדל בין שני הסוגים האלה של הראייה? דרך ההגדרה של ההבדל נגיע גם להסבר של, של כוח הראייה שבסוף. עכשיו עוד פעם, אלול במובן הזה, זה ה... ראייה בסוף, למה עברה שנה שלמה, ובסוף השנה אמור להסתכל, ובאיזשהו אופן לקיים, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. יש איזה סיכום שנה, והסיכום שנה הוא גם בשביל לתקן, אבל הוא גם בעצמו מתקן. הוא שם כל דבר במקום, יש לשנה הייתי עסוק בהרבה הרבה פרטים, נגיד, שהשם עושה משהו, בן אדם עושה משהו, צריך בסוף, וייר כי טוב. וייר כי טוב, שוב, מצד אחד זה כמו לצאת מהפרטים, האומן עושה איזה ציור, הוא עסוק בכל הפרטים, ואז הוא לוקח מרחק, הולך כמה צעדים, מסתובב ומסתכל את תמונה מרחוק. מצד אחד, זה בשביל לראות את המכלול, וזה סיכום שנה. אבל מצד שני, הראייה הזאת, בשביל להגיע לגימור, זה לראות על המכלול, ולראות כל פרט בתוך המכלול, ולראות שהכל יושב במקום והכל מסודר, ואז אפשר להגיד, עשוי. אומגמח, זה עשוי, זה דבר שלם. וזה המקה בפת, זה הסוף מעשה. שוב, אז הראייה בסוף היא משהו מאוד משמעותי לנו בחודש אלול, חודש המעשה, אבל זה חודש שוב, יש מה, כן, באותו פסוק שאמרנו קודם, כל אשר תמצא ידך לעשות וכוח העשה, פשוט כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שמה. והאלול זה כמו הבנם זה חשבון נפש לפני שהוא הולך לשאול, זה מעשה עם חשבון, חשבון נפש, חשבון מדויק, חשבון מפורט על מה שקרה, ואלול זה החשבון הזה של סוף השנה. ושוב, יש כאן המתקה גדולה שהראייה של אלול היא לא רק לראות נבח נבח איזה דברים לא מוצלחים עשיתי, ולא רק להגיד איזה צרות יש שצריך לתקן אותם, רק להסתכל לקראת הרבה הרבה מעשה שאני צריך לעשות, הרבה מעשים שאני צריך לעשות בשנה הבאה, הכל גם קיים, אבל ההסתכלות זה על מה עשיתי השנה, מה נמצא השנה, זה לא רק על הפגמים של השנה, זה על גם על המעשים הטובים של השנה, ובעצם מה שאנחנו נגיד עכשיו, שהמבט של אלול אמור להיות מבט של תיקון, מבט שמשלים עם כל מה שעשיתי השנה, לא אגיד, זה לא מסתפק במה שהיה, צריך להתקדם הלאה, אבל מסתכל ואומר מה שעשיתי, כמו הקדוש ברוך הוא והיה אלוקים כי טוב, הוא רואה טוב, הוא רואה טוב מכל פרט, ובסוף היה אלוקים את כל אשר, וזה לא מפריע לעשות את הפרט הבא, צריך לעשות עוד משהו, ובסוף היה אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד,
וגם אז אל תדאג, שגם כשאתה רואה את כל אשר עשית, והנה טוב מאוד, זה לא סותר את זה שאשר ברא אלוקים לעשות, שיש עוד מה לעשות. אבל שוב, יש את המבט הזה, יש מבט בראש ומבט בסוף. תגיד עוד פעם, מה זה המבט בראש? מבט בראש זה כמו איזה חכם הרואה את הנולד. חסידות כתוב שרואה את הנולד זה רואה את משהו כבר נולד, שנולד מאין יש כל רגע, אבל הפשט שרואה את הנולד זה רואה את העתיד להיות. ומה זה החוכמה הזאת של ראיית הנולד? זה ראייה בסוף, בן אדם רואה משהו עוד לפני שהוא עושה אותו, אז רואה אותו בעיני רוחו. ויש ראייה בסוף לראות אותו אחרי שעשיתי אותו. מה ההבדל בין שתי הראיות? אז אפשר להגיד, ושוב, זה ייתן לנו התאמה דווקא בראייה המעשית הזאת שאנחנו רוצים לדבר עליה כרגע, אפשר לומר שהראייה בהתחלה היא ראייה מתוך יראה. אחד הדברים שכתובים בפשט, ממש, ראייה זאת היא עוד יראה. ראייה הולכת ביחד עם יראה. יש יראה פנימית בתוך הראייה. אם מדברים על הראייה של החומה, אז היראה הזאת היא לא סתם יראה, נקרא לה, זה יראה הילאה. היא הביטול. שהוא סוג של יראה, אבל זה החוכמה בראש, זה החוכמה המקורית, היראה של היראה אותיות ראייה. והראייה בסוף היא כנראה, אם היראה בהתחלה היא ראייה של יראה, הראייה בסוף היא ראייה, צריכה להיות ראייה של אהבה. ואפילו אפשר להגיד, גם באלול הוא המעשה, נגיד שאב כבר, אב הוא קלקול, ואלול הוא התיקון. עוד לפני זה, בתמוז יש ראייה, יש ראייה של תמוז שמסתכלת וכבר רואה שדברים הולכים, כן, רואה מה הולך לעשות, וגם רואה שזה יכלול בתוכו הרבה קלקולים שיצטרכו תיקון, ולכן הראייה הזאת היא מלאת יראה. אבל אחר כך גם, כן, אמרנו שאב זה שמיעה, ואלול זה עשייה, תשרי זה חוש המישוש, חוש התשמיש, אבל תשרי הוא גם, יש בו משמעות גם של ראייה, תשרי זה לשון ראייה, תשורי מראש המנה, וכתוב שתשרי במיוחד זה זמן של השגחה פרטית, עוד פעם, השגחה פרטית, אבל אתם מסתכלים על משהו ככה מאוד, אולי מאוד נוקשה, אבל אגיד שמשגיחים משהו בהשגחה פרטית, זה אומר שאוהבים אותו, שמסתכלים עליו באהבה, ושוב, באיך שסבנו כרגע, אגיד שתשרי, אלול זה הזמן של העשייה, ותשרי זה הזמן של הראייה אחרי העשייה, לראות שהכל כי טוב. ובאמת זה די פשט, כי הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם בקפה אלול, ובכל יום באלול, כמעט כל יום, שאני כבר כי טוב, יש את העשייה עם הראייה הפרטית בסוף, אבל אפשר להגיד שהעיקר זה העשייה. וכשנכנסים לתשרי, אז אמנם יש גם עוד תגמר, נקרא לזה, של כך כתוב, של בריאת החיות עם הוויר כי טוב שלהם, אבל זה מין השלמה של יום חמישי, אבל העיקר הבריאה של יום שישי זה אדם, ואז הראייה כי טוב זה כבר ראייה, והרי אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. זה, עוד, זה הראייה הסופית בסוף. לא רק לראות בריאה כזאת או בריאה אחרת, להסתכל על כל המכלול ולראות איך שבכל המכלול כל פרט תופס את מקומו. עד כדי כך שחז"ל דורשים טוב מאוד, טוב זה מלאך חיים, מאוד זה מלאך המוות וכיוצא בזה דרשו שם, השם מסתכל על כל הדברים וראה שהם טובים. אבל יש כאן דברים לא כל כך טובים. אבל כשהשם מסתכל על כל אשר עשה, על כל פרט בתוך המכלול שלו, אז הוא רואה, ואלוקים כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. הכל טוב, ואז באה השבת, שוב, אלול זה העשייה, ותשרי זה בעיקר הראייה בסוף, ראייה שהכל טוב מאוד. שוב, אני חושב שהראייה מראש היא ראייה יראית. איזו חכם הרואה את הנולד, עוד פעם, שזה אפילו היה לפני כמה זמן, גם שיעור כאן שדיברנו עליו, שחידוש, אפשר לבוא ולהגיד שאיזו חכם הרואה את הנולד, זה רואה את כל הדברים הטובים שיקרו. וזה... שוב, גם נכון, אמן, שהיה שיעור, הדגשנו את זה כאן בשיעור שחזרנו עליו לפני איזה זמן, אחד השיעורים. אבל הפשט שאני אומר, איזו חכם רואה את הנולד, זה שבן אדם, הוא רואה את הנולד אולי הלא טוב, הוא לפחות לוקח בחשבון ירא פני אפשרות הלא טובה. שבן אדם, הולכים לברוא משהו חדש, לעשות משהו, עשייה שיש מאין. הראייה לפני זה היא החוויה של העין.
הולכים, נותנים מבט, שהוא מבט מתוך ביטול לאלוקות, מבט של חוכמה, ויש הרבה יראה. מה יצא מהדבר הזה שאני הולך לעשות? אני הולך לעשות משהו, מה יצא ממנו? ללדת ילד, מה יצא ממנו? יש הרבה ראייה, ושוב הראייה הזאת היא לא רק חרדה, היא ראייה טובה, היא ראייה בונה, עוד פעם, כמו שנגיד שהראייה בסוף היא ראייה עושה, ראייה מתוך אהבה ראייה עושה, גם הראייה בהתחלה היא ראייה עושה. הראייה הרואה את הנולד, להאמין, נקרא לזה, שאפשר לעשות, לראות מה רוצים לעשות, כל הראייה הזאת היא מאוד מאוד מובילה למעשה. אבל, שוב, היא מתוך יראה, אני הולך לעשות משהו, ואני לא יודע מה יצא כאן, ועד רבה, כמה שאני רואה את הנולד יותר, אני יכול לחזות יותר תקלות וקלקולים ובעיות שיצאו כאן. אף על פי כן אני עושה, אבל העירה הזאת נמצאת, ושוב, לא כשהיא נמצאת, יש לה משמעות קיומית. באמת, בשביל להצליח לעשות משהו טוב, צריך את החוויה הזאת של העירה. אם אתה עושה בלי העירה, אתה בעצם עושה כלי אחר יד, אתה עושה משהו שהוא סתמי, הוא לא חידוש אמיתי, ולא יהיה לו גם פועל טוב. עכשיו, הוא יכול להיות אולי עשייה יש מיש. אבל בשביל לעשות יש מאין, לעשות משהו חדש, צריך להיות חכם הרואה את הנולד, צריך להסתכל, ועוד פעם צריך גם להסתכל במבט של יראה. שוב, אם לא תסתכל טוב מה אתה הולך לעשות, עם כל הדריכות, עם כל החשש אפשר להגיד, עם כל הביטול, אז לא יהיה לך מספיק עין בשביל לעשות ממנו יש. שוב, אם עושים יש מאין, העין מהווה את היש. היש לבד הוא אין לו תוקף, אין לו עמידה, ושוב, זה לא רק שאין לו תוקף, אין לו עמידה, זה באמת חיסרון הדימוי מרוצה מעצמו, שום דבר לא יזוז, זאת אומרת שהתנועה של העשייה לפני העשייה היא תנועה של יראה, אגיד אפילו יש יראה מה יצא מזה, אבל יש עוד יותר יראה מה יקרה אם אני לא אעשה את זה, ולכן אני צריך לעשות משהו עם הרבה דריכות, עם הרבה תשומת לב, עם הרבה יראה, וזה תנאי להצלחה. כל זה הראייה בראש. מה זה הראייה בסוף? אחרי שעשית משהו, אתה צריך לתת עוד מבט, והמבט הזה הוא כמו מבט של אהבה. שוב, מחלוקת של בית שמאי ובית הלל, אם טוב לו שלא נברא משני. בית הלל אומרים, טוב לו ש... נוח לו לאדם שנברא, ובית שם אומרים, נוח לו שלא נברא, נוח לו שלא נברא, ואז נמנו וגמרו, נוח לו אדם שלא נברא, עכשיו שנברא, עכשיו שנברא יפשפש במעשיו. אז אפשר קצת לצייר שהנוח לו שלא נברא משנברא, זה המבט מראש. טיפה יותר מדויק. המבט מראש בא ואומר, יכול להיות שנוח לו שלא נברא משנברא. כלומר, אתה הולך לעשות, המצב הוא עין, ואתה הולך לייצר יש מתוך העין הזה, אתה צריך שיקול דעת, באמת צריך את היש הזה, לא צריך את היש הזה, יש תועלת או אין תועלת, הוא צריך להצדיק את קיומו. אני הולך לעשות משהו, המעשה הזה צריך להיות, אני בעוד מראה מה יצא מהמעשה, ואני צריך להבין מאוד חזק שהמעשה הזה בסופו של דבר הוא הכרחי, הוא מוצדק, הוא ראוי והוא טוב, אבל שוב, עצם התחושה הזאת שמשהו צריך להצדיק את קיומו, היא יוצאת מאיזושהי נקודת ההנחה שהוא לא מצדיק. שהחזקה של המציאות היא שעין. ואתה רוצה יש, זה מן המוציא מחברו עליו הראייה. אתה רוצה להוציא יש מהעין הזה, תוכיח שזה טוב. לכן אתה צריך, עוד פעם, אתה צריך להיות מאוד ירא, שמה זה לא יהיה טוב, וזה יחזור לתור ובוא. אבל המבט בסוף הוא מבט מסוג אחר. המבט בסוף הוא כמו שנוח לו שנברא משלו, הוא נברא. הוא לא צריך להוכיח את זכות הקיום שלו. הוא קיים. הוא נברא, הוא יש. אתה לא מסתכל עליו ואומר, כן, כן, שוב, כמו ילד. לפני שהילד נולד, מקווים ומתפללים ושוקלים, ומתחילים לבחור בן זוג כזה שנראה לי שהוא יוכל לגדל ילדים טובים ביחד. וכו', ויש הרבה הרבה דריכות והרבה יראה והרבה תפילה. אבל אחרי שהילד נולד, אתה לא מסתכל עליו ושואל איזה מוצדק או לא מוצדק. אתה מסתכל עליו במבט אחר לגמרי. אתה מסתכל עליו במבט של אהבה. וגם כשאתה מסתכל עליו במבט של השגחה פרטית, במובן של מבט שאומר, הוא לא גמור, צריך לגמור אותו, כן, נולד ילד, צריך
לרחוץ אותו ולהכניס את האיברים במקומה, משום שחזל ולסוך אותו, וכל כך יש תיאור שלם ביחזקאל, מה עושים? לחתוך את חבר הטבור, צריך לשכלל אותו, אני לא מסתכל ואומר, יצא לא מוצלח, בוא נראה איך אפשר לשפר. אני יוצא ומסתכל ואומר, זה טוב, זה טוב מאוד. יש כל מיני פרטים צריכים שיפור, מתוך המבט האוהב הזה של זה טוב מאוד, אפשר לשפר, אפשר לרפא, אפשר לתקן, כתוב שיש כוח שראה הכהן, הכהן מסתכל למצורה, ומזה הוא ראה שהוא נרפא, והחסידות מסבירה שלא רק הוא ראה שהוא נרפא, כוח הראייה שלו הוא כוח מרפא. ושוב, יש ראייה חלשה קצת שמסכם משהו, זה בגדול זה בסדר. זה, לא מש... זה אולי משאיר את הדבר, אבל זה לא משכלל אותו. ויש ראייה מאוד דקדקנית, מאוד פרטנית, הכהן מסתכל על המצורה, הוא מסתכל על הנגע, הוא לא אומר, נראה לי בסדר, הוא מסתכל על הנגע, והוא ככה בפרטים, ושיער, להיות מאוד מאוד מוקד, אבל יש משהו בכוח הראייה הזה שהוא מרפא, שאני מסתכל על משהו בפרטי פרטות, במבט אוהב, ובפרטי פרטות אני מסוגל לדקן אותו. עוד פעם, נתנו את הדוגמה של ילד, כי אולי הדוגמה הכי מובהקת, אני מדבר על זה גם בעוד הקשרים, שצמיחה של ילד, שהתפתחות של ילד, קשורה בזה שמסתכלים עליו. המבט שנותנים לו זה כמו להשקות צמח. זה נותן לו נוכחות, זה נותן לו הכרה, זה נותן לו רצון, חשק להשביע רצון. המבט האוהב, הוא זה שמגדל את הילד, וזה שמשכלל את הילד. ועוד פעם, אני יכול להגיד מבט אוהב שמסתכל ואומר, בגדול הוא בסדר, לא. הורה מסתכל על ילד ורואה את הפרטים, סב להם לפרטים, מה שהוא יכול לשפר בפרטים הוא עושה, והמבט הזה, שוב, המבט הזה הוא יכול להיות מבט גם עם ביקורת נוקבת, אבל מתוך אהבה, זה מה שמשכלל, זה מה שגומר משהו. שוב, רק נצא לתת איזו התאמה בדבר הזה, חודש אלול. מבט על כל השנה. איך יש, אני מבין, שלהסתכל לפרטים ולעשות חשבון נפש מדוקדק, יעזור לי לעשות תשובה על דברים. לתקן אותם בפועל, דברים לא השלמתי, להשלים אותם, לעשות שנה הבאה יותר טוב. אבל איך אפשר להגיד שהראייה בעצמה היא פועלת? אז יש דבר... קצת ניסינו לתת לו איזה כיוון כבר קודם, נגיד אותו, שאני מסתכל משהו בהשגחה פרטית, מסתכל משהו בהשגחה פרטית זה גם להסתכל ולהשגיח מה לפעול, וגם להסתכל שהכל הוא בהשגחה פרטית, שהכל הוא לא סתם, שהכל הוא מדויק, שהכל הוא מכוון, וכשאני מסתכל על זה, אז אני רואה טוב, או אפילו טוב מאוד. גם כשאני מסתכל על עצמי, עברתי כמה דברים השנה, יותר דברים טובים והנכונים, שלהסתכל עליהם זה לתת להם זה טוב, את זה אני רוצה, וזה אני, להסתכל, שוב, להסתכל על הדבר הטוב, זה בעצמו לחזק אותו, אני יכול לעשות משהו טוב בלי תשומת לב, ואני יכול להסתכל עליו, וזה להגיד, אז עכשיו אני אעשה אותו, הוא חשוב, הוא יקר, הוא תופס מקום, הוא יקר אצלי בנפש, הוא יקר אצלי בעשייה, עוד לפני שהחלטתי מה בדיוק זה שצריך לשכלל בו, אני כבר אעשה אותו עם יותר תשומת לב, עם יותר רצון, יותר חשק, וממילא הוא יותר עשוי ויותר מתוקן ויותר משוכלל. שוב, יש את החשבון הזה שאומר משהו טוב. יש את המבט שאני מסתכל על משהו ואומר הוא לא טוב, ואז יכול להיות שאני אומר הוא לא טוב, אני מסתכל ואומר הוא תפל, הוא צדדי, הוא שולי, הוא לא מעניין אותי. אני לא רוצה אותו. בעזרת השם זה יעזור גם למעט בו, לתקן אותו, לעשות, אבל להסתכל ולהגיד, המבט עין בוחר את זה, עין ימין מעודדת משהו אחד, ועין שמאל מקטינה משהו אחר, דוחה משהו אחר, ושוב, עצם המבט שאומר את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, זה כבר מעצבת מחדש את האישיות שלי, שוב, להסתכל ולהגדיר בפרטים את גבולות הגזרה הרצויים, או הקיימים, להגיד, זה הגבול, זה כבר מחוץ לגבול, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, זה בעצמו עושה ציור. שוב, זה צריך לבוא מאהבה, כי אם זה בא מבט פוסל שכל דבר שאני מסכב מרגיש שהוא עכשיו עומד למבחן, רוצים אותך או לא רוצים אותך, כמו אימת הדין של ראש השנה לפני המתקה של החסידות, אז הוא לא נהיה יותר משוכלל, הוא נהיה יותר מחובץ. שוב, ילד שמסתכלים עליו, מסתכלים, טוב שנולדת בכלל, לא טוב שנולדת, לא בטוח שזה מצמיח אותו כל כך טוב. ילד שמסתכלים עליו באהבה ואומרים שכל כך הרבה דברים טובים, כל כך הרבה דברים יפים, זה, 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 זה מצמיח, אני מדגיש את הדברים היפים האלה במבט שלי, אולי גם במחמאה שלי, זה מצמיח אותם, ודברים אחרים, מבט אחרי שפה, אני אוהב אותך, ולכן, דווקא לכן, נראה לי שהזנב הזה שיוצא לך מאיזשהו צד, הוא לא כל כך מתאים, צריך להוריד אותו. עוד פעם, זה הראייה בעצמה פועלת, מה העיקר ומה תפל, מה פנים ומה חוץ, מה אני ומה איזה תוספת צדדית, ומילא היא מגדירה מחדש, משכללת מחדש לפרטי פרטים בכל הגימורים, מה אמור להיות כאן.
ומעבר לזה, גם מה שהיה נראה לא כל כך מוצלח, לפעמים אני מסתכל, אתה אומר, כן, יש לו תכלית. גם הרגעים של אולי של הנפילה, עם ירידת צורך עלייה, גם הרגעים של המנוחה, יש לא שם המצא חשבון, הוא היה דרוב כל הזמן מונח לשם שם. אבל כשאני מסתכל בסוף שם, הרגע, הרפיון הזה היה כי הייתי צריך מנוחה. ופעמים ביטולה של תורה זהו קיומה, וזה היה דבר נכון. זה גוף המשכלל את הדבר. אז זה משכלל אותו, אומר, נותן לו את היוקר שלו ואת החשיבות שלו, נותן לו את המקום המדויק שלו, ולפעמים גם מצליח עוד פעם, שפעם הבאה שאני אלך לנוח, זה כבר יהיה יותר לשם שמיים, כבר יותר מכוון, ויהיה כבר יותר ידוע, אני אפיק מזה את מירב התועלת, עוד פעם לאו דווקא באיזו דריכות שהורסת את כל הרפיון, אבל ברפיון יותר משוכלל, יותר מדויק. וזה שוב, זה הכוח הזה של הראייה בסוף, הכוח של הראייה האוהבת, הכוח של הראייה, החוכמה בסוף, ראייה שפועלת תיקון. אז שבעזרת השם, חודש אלול הזה, נעשה הכל בחוכמה, חוכמה בסוף, חוכמת המעשה, חוכמת התיקון, שכוללת קודם כל את היכולת להסתכל ולהגיד, זה טוב וזה לא טוב, זה נכון וזה לא נכון, ועשות זה במבט טוב, כלומר, זה טוב ואת זה אני רוצה ואת זה אני מייקר, וזה כמו שהוא לא כל כך טוב, אבל בוא נסתכל עליו עוד פעם ונחשוב, או, באמת, אני רואה אותו, אומר, זה לא נראה לי, או עוד יותר שהוא נראה לי, אבל בהקשר מסוים, בתפקיד מסוים, במינון מסוים, בעזרת השם, ככה עושים, ככה מתקנים את הכל. אז עד כאן להכל, עד כאן להיום, שבת שלום, בשורות טובות.